בעבודה, כשאדם מתייאש מעצמו בשלב מסוים, בעשייה מסוימת, והוא מתפלל ומבקש, כיוון שהוא לא רואה שהוא יכול להתגבר או למצוא פתרון, והוא מבקש עזרה מהבורא, נניח שבשלב מסוים באמת הוא מקבל עזרה או פתרון או כל דבר, הפתרון הזה זה משהו שבא באופן ניסי, או שאם וכאשר, או שזה שוב הולך עולה לו איזשהו פתרון לאותו אדם והוא פועל אותו, או שזה גם זה וגם זה, או איך זה, איך הפתרון מגיע? כאשר עוזרים לאדם, עוזרים לו לעשות את העבודה כדי להגיע לפתרון. אף פעם אדם לא מקבל משהו בחינם, לפעמים הוא מקבל הלוואה. הפתרון יכול להגיע בכל מיני צורות. יכול להגיע כתוצאה ישירה שהיא נפשית, שאתה פתאום יגיש שמח ולא יבין למה. יכול להיות שזה מגיע כסוג של מפגש עם מציאות חדשה שבה הוא יכול לעשות עבודה. זה יכול להגיע כאיסורים, שזאת היא העזרה, שסוף סוף על ידי האיסורים הוא ייקח החלטה לשנות את סביבתו או את מקומו. זה יכול להיות בצורת ידיעה שהוא פוגש בספר או מחבר בצורה פלאית, שהוא לא חושב שיגיע לידיעה הזאת, ופתאום הוא פוגש את הידיעה הזאת אפילו שהוא ידע אותה, אבל אם או שהוא משקפת לו את הצורך בשינוי. יש הרבה צורות שבהם הבורא יתברך עוזר לנו, ואנחנו צריכים להיות קשובים. לא פעם הוא עוזר לנו ואנחנו אומרים לאמת שמופיעה מולנו, שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו אותה, אומרים לה לכי לך, אני מחפש את האמת, והיא מתרחקת לה. לא פעם אנחנו רואים שאנחנו בתור מחנכים רואים שהילד עושה שטות, אנחנו מנסים לעזור לו, הוא לא מקבל את העזרה, הוא דוחה אותה, ואתה בטוח שזה לטובתו, ואתה יודע אל ודאי שזה לטובתו, והילד דוחה את העזרה. אותו דבר אנחנו עושים לא פעם כלפי הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה לעזור לנו, אנחנו לא מבינים את כל דרכי העזרה שלו. ויותר מכך, כל מפגש שלך בחיים הוא איזשהו סוג של עזרה של הקדוש ברוך הוא. יש עזרה יותר גדולה, יש עזרה יותר קטנה. אבל תזכור תמיד שהקדוש ברוך הוא לא חייב לעזור לך בצורה שאתה רוצה שהוא יעזור לך. הבורא יתברך הוא לא איזשהו חותמת גומי שבא לעשות את רצונותינו. כשאנחנו אומרים לו, הקדוש ברוך הוא, היום אני צריך כך וכך, והוא נועד לעשות את הפעולות האלה ואלה. אלא שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו בדרך שאנחנו, בדרך שהוא רואה שנכונה לנו, ובדרך כלל העזרה היא שהוא מפגיש אותנו עם מציאות שהיא נקודת האמון הטובה ביותר שלנו. ולכן צריך לראות כמעט בכל דבר עזרה של הקדוש ברוך הוא. כשיש לנו דברים משמעותיים בחיים, אז גם צריך להודות עליהם באופן מיוחד, כאשר אנחנו חווים את זה באופן ישיר. פתאום אדם חיפש ידיעה, או חיפש רב, חיפש ספר, או חיפש להיפגש עם אדם מסוים, ופתאום זה קורה לו. או עם מצב מסוים. לכן אדם צריך להיות קשוב מאוד למציאות, כדי שיוכל לקבל את העזרה הראויה. לא שיתנו לו, שיוכל לקבל, כי מלמעלה נותנים. אז אנחנו רואים, שואלים, האם הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לי, שייתן לי אפשרות שאני אראה שהוא עוזר לי? הוא אומר, כן, הוא נותן לך את האפשרות הזאת, אבל גם אותה אתה לא לוקח. סופר למישהו שהיה ממש עני, מרוד, מסכן, גדול מאוד, והיה עושה מצוות. אמרו מלאכים בקדוש ברוך הוא ואמרו לו, איך אתה לא עוזר לבן אדם הזה? בן אדם הזה כזה צדיק, אנחנו שמקלסים על כולם, על זה אנחנו לא יכולים אפילו להוציא מילה רע, איך אתה לא עוזר לו? הוא אומר, הוא לא הולך לשום מקום, לפחות שיקנה כרטיס פיס, אני אתן לו שם את הכסף, או שיעשה משהו. זאת אומרת, אדם מצד עצמו צריך להתחיל לעשות סתם סיפור, כן? זה לא באמת. אבל להבין שצריכים לעשות משהו מצידנו כדי שמשהו יתפס, שהעזרה הזאת תתפס בנו.
אי אפשר לתת לאדם שלא עושה כלום, וגם לזכור שכל עזרה שאני מקבל היא הלוואה, ואני צריך לפרוע אותה. לא מקבלים שום דבר בחינם.